תודה רבה, לכבוד הוא לי להיות פה עם שמנה וסלטה של הארץ המדהימה הזאת, וכמובן תודות גדולות לנשיא, כפי שכבר נאמר פה, ותודות גדולות לאבי. אני רוצה לדבר יותר על אבי כאיש מקצוע אקדמאי ולא רק כאיש ספורט, ואני אשלב בזה גם את מה שאני עושה. כשאני התגייסתי לצה"ל, אבי עוד היה ילד צעיר שהתרוצץ עם מכנסיים קצרות בחולות, ולכן לא זכיתי שאבי, שיהיה אחד מאלה שאבי יאמן אותו, למרות שסיימתי את צה"ל כקצין בכיר, מ"פ בגולני, אבל אז עוד לא שמעו על אבי. לימים הכרתי את אבי, והתחלנו יוזמות מאוד מאוד גדולות ביחד, שמשלבות אקדמיה עם מדע. וכפי שאמר כבוד הנשיא, הוא כבר העניק לך, אבי, את הפרופסורה, ואני חושב שאני לא מכיר, אני פרופסור אמריטוס, לא, אף פעם לא שמעתי ממנו שאני ראוי להיות פרופסור. אז אני מצטרף אליו. אני למדתי הרבה מאוד בעבודה המשותפת שלנו את היכולות האקדמיות שלך, את החוזקה שלך. ולימים, שחשבנו ביחד איך הופכים את המדינה הזאת, לא רק איך הופכים את הצבא הזאת, ואמרנו את הצבא, ואמרנו איך נתחיל. אז הדבר האחד היה ברור, משהו התחיל, זה היה פעילות גופנית, הצבא כבר היה בשיא הפעילות הגופנית. אני זוכר את בוגי, אני זוכר הרבה אנשים רצים ומצולמים ומשנים את תרבות הספורט במדינת ישראל. אבל השאלה היא הרבה יותר כבדה, השאלה היא איך הופכים את הרפואה בישראל. ונמצא פה נחמן אש, שאחד המובילים ברפואה במדינת ישראל, ואני מקווה שהוא ישתלב במערכת הבריאות לא רק כפרויקטור של הקורונה, כדי לעשות מהפך בעם ישראל באורח חיים בריא. אני רוצה בקצרה, אבי ביקש ממני 7 דקות, אז אני אנסה ב5 דקות להעביר בקצרה את הדברים, רק אין לי פה איך לסמן, אז בלי סימונים. תראו, השמנה היא מחלה קשה בכל העולם. מה שאתם רואים פה, שהעולם בתוך 20 שנה הכפיל את מספר האנשים שסובלים מהשמנת יתר. איך אני מעביר את השקופיות? זה בקצרה, אני חייב לקצר, אבל מה שאתם רואים פה זה מה עושה השמנת יתר. אין כמעט עבר בגוף שלא נפגע. הלב, הכבד, הכליות, המוח, אין כמעט איבר בגוף שלא נפגע. למעשה השמנת יתר היא דרך פתוחה אפילו לאלצהיימר או דימנציה בגיל המבוגר. שקופית הבאה. עכשיו אבי בספרו המאוד מיוחד דיבר על ביטחון וחוסן לאומי, ביטחון צה"ל, רפואה, כמובן חינוך, צריך להכניס פה את החינוך, הכלכלה והשוויון בחברה. ואני רוצה להראות לכם מה המשמעות. אנחנו, אחד הדברים המוזנחים במדינת ישראל זו הרפואה והמניעה של הרפואה. יש לנו רופאים מדהימים, יש לנו צוותים בלתי רגילים, אבל לא נותנים להם את היכולת. ומה שאתם רואים פה זה מה שקרה בשנים האחרונות, זה 2012 רבותיי, זה לפני 10 שנים, שמ-2010 כמות השמנים שהתגייסו לצה"ל קופצת בצורה דרמטית. זה ב-2012, היום זה הרבה יותר גרוע. שקופית הבאה. ופה אתם רואים מה המשמעות של הדבר הזה. השמנים שמסומנים באדום, בתוך 40 שנה, זו עבודה שעשינו עם סגן אלוף יגאל טווייג, שעדיין נשארת בצבא, תוך 40 שנה השמנים ימותו פי 4, אני מדבר לכם על גיל 55-60, ימותו פי 4, מאלה שמשקלם הוא נורמלי, בירוק למטה. הם ימותו מסוכרת, הם ימותו ממחלות לב. והם גם ימותו מהרבה דברים כואבים אחרים, או ייפגעו בצורה דרמטית ביכולתם. סוכרתיים בישראל מעריכים חיים מצד אחד, אבל איכות החיים, היכולת לתרום לחברה, הולכת 10 שנים אחורה. שקופית הבאה. רק להראות לכם מה קורה גם בנושא הסוציו-אקונומי. תסתכלו, למטה באפור זה אלה שגרים בתל אביב או בהרצליה. ההשמנה לא ממש מתרחשת. אמר כבוד הנשיא ואמרה אורה ברביבאי
שאם אתם מסתובבים בתל אביב, אתם רואים את כמות האנשים שרצים. אבל זאת לא התרבות שלנו בפריפריה, רבותיי. ומה שקורה בערים כמו דימונה וירוחם וכו', זה מחלת השמנה קשה שלא, שהרבה פחות מתרחשת במרכז הארץ. שקופית הבאה. ופה אתם רואים למשל מימין מה קרה לבחורות אתיופיות. בחורות אתיופיות בשחור הפכו להיות שמנות כמו סך הכל האוכלוסייה שלנו, וזה לקח להם בסך הכל 15 שנה. ועוד 15 שנה הם תכפל לה את העניין. שקופית הבאה. עכשיו לכאורה אנשים אומרים, מה אתם רוצים? תוחלת החיים בישראל, אנחנו כמעט אלופי העולם. פה חיים הכי הרבה. לא מדברים על איכות החיים, מדברים על אורך החיים. ויותר מזה, אם מסתכלים כמה תקציבים משקיעים ברפואה בישראל, שקופית הבאה בבקשה, אפשר לראות שבישראל משקיעים כמעט הכי פחות תקציב. תראו משמאל זה ארצות הברית, תראו את התקציב שמשקיעים, תחזור אחד אחורה. ארצות הברית מבחינת הבריאות נמצאת למטה, למטה, למטה. זאת אומרת, יש להם תקציבים הרבה יותר גדולים והם עושים הרבה פחות. אבל זה כנראה תוצאה של הצוותים הרפואיים המדהימים שלנו. ואולי של איזשהו חינוך או ניסיון לעשות שינוי. הלאה, אבל אם מסתכלים, עוד אחד, אם מסתכלים על מה קרה ב-30 השנה האחרונות, מ-1970 עד 2017, 50 שנה, השמנה למעשה גדלה מ-3% ל-27% בישראל. בארצות הברית זה 40%. ההוצאות עלו מ-7% ל-30% של קופת חולים כללית על סוכרת מלבד. שקופית הבאה. אני אקפוץ לבקשתו של אבי. אנחנו בנינו תוכנית לאומית לעשות שינוי דרמטי בכל הנושא של הטיפול בסוכרת. בנינו ספרים בתחום הזה, ואבי יצטרך לעזור לנו לבנות את הספרים בתחום שינוי הבריאות בישראל. הממשלה לא נתנה כלום. בנינו מערכת יחד עם האוצר, יחד עם הקופות, מערכת פילנטרופית שדרכה אנחנו מנסים למנוע השמנה וסוכרת, אבל והשגנו את הכספים, אבל אין גיוס של המדינה לדבר הזה. לאחרונה התגייסנו אבי, ישי ואני לבקשתו של שר החינוך כדי לעשות מהפך בבריאותם של ילדים. מה שלא הראיתי לכם מקודם, מבוגרים בגיל 17 שהם שמנים, יהיו ילדים שמנים בגיל 6. זאת אומרת, אם אתה רוצה לעשות שינוי, אתה חייב להתחיל בגיל 3-4. בנינו תוכנית, תוכנית שמשלבת גם את התוכנית הקיימת, אבל יש בה 4 שעות נוספות בשבוע, שחלק גדול מהם הוא דיגיטלי, כדי לעשות מהפך בילדים. התוכנית נבנתה, התוכנית דוקשה, התוכנית אושרה על ידי יואב גלן, ואיכשהו הקורונה שברה אותנו. נעבור הלאה. זאת התוכנית, זה המוסד, ואני רוצה להגיד דבר אחד. אני נינו של אליעזר בן יהודה. אליעזר בן יהודה לא היה פרופסור, אבל הוא כן היה אדם בעל חזון, עם ראש לא רגיל ועם יכולת עבודה בלתי רגילה וגאונות. אני רוצה להגיד לכם, אני חושב שלאבי יש חלק גדול מהדברים האלה. אנחנו צריכים להכניס לזה גם את האקדמיה. ולראות אותך בתור פרופסור אבי מויאל בשנים הקרובות, ואז נזמין את כבוד הנשיא ואת כל האנשים פה לחגוג את ה...